הרבה שמות היו לו. אמא שלי קראה לו נג'י. כשהוא עלה לבמה, השם שלו היה מג'די. במוסד כינו אותו בסון. אני קראתי לו אבא. אני רציתי לשאול מה שלומך. אני מקווה שהכל בסדר. להתראות, אנחנו עוד ניצור קשר. ביי. אני זוכר שיום אחד נכנסתי הביתה וראיתי בסלון שורה של כיסאות עומדים ריקים מסודרים לפני חזרה. רצינו לדעת מה שלומך ותהיה בריא. אבא, כך נאמר לי, נלקח לבית החולים. זה קרה קצת אחרי שהוא יצא לפנסיה מהמוסד ועשה מאמצים לחזור לשיר עם חברים מהתזמורת שלו בכל ישראל. בתקופה הזאת הצלחנו להתחבר, אבל עדיין לא העזתי לשאול אותו את מה שסקרן אותי באמת. נורא משתתפת בצערכם העמוק והכבד. מאוד רוצה לדעת פרטים על ההלוויה ברגע שיהיו לכם. להתראות, חיבוק גדול. מה מותיר אחריו בן אדם לאחר מותו? 4 דרכונים מזויפים, 6 תקליטי ויניל סדוקים, 10 פוסטרים מעלי אבק, אישה, ילדים, ואין ספור מילים, בערבית, שירים שנכתבו במיוחד בשבילו. אחרי שאבא נפטר, התקשרתי לרדיו וביקשתי מהם שיאספו את כל השירים שלו. ונכנסתי לאוטו ושמתי את הקלטת ואני שומע שיר. לקה ענדי כלם. חרמני אנם. حرمني أنام וחיירני. حيرني והתלבטתי. יש לי מילים שאני רוצה להגיד לך שלא נותנות לי לישון. והתלבטתי. חיירני. מה זה חיירני? התלבטתי. חיירני. ואני שומע את זה ואני שומע כאילו את אבא רוצה להגיד לי משהו. أخاف للشوق ينسيني. קשה לך לשמוע את השירים שלו? קשה לי. והוא כל הזמן בדמות שלך, כל הזמן חשבת עליו. ורצית לפרסם אותו ולראות אותו מה הוא הכחיש כל החיים שלו. החלטתי לעשות סרט. הפירוש של מגדי בעברית הוא התהילה שלי, תהילתי. ואם אבא לא זכה לה בימי חייו, אולי סרט על אדם שחי בין אפלת עולם המרגלים לבין זרקורי הבמה, תפגיש את דמותו עם הקהל שמעולם לא יכול היה לראות את פניו. פרטים ביוגרפיים על אבא. הוא נולד בבגדד. בגיל 14 הושמע ברדיו העיראקי השיר הראשון שלו שנכתב לכבוד יום הולדתו של המלך פייסל. בשנות ה-50 הוא עלה לארץ, גר במעברה ופגש את אמא. כשהבין שאי אפשר להתפרנס ממוזיקה ערבית קלאסית, באה הצעה משירותי הביטחון ואבא כבר היה צריך לפרנס משפחה. באותו זמן חבריו בתזמורת כל ישראל בערבית המשיכו לכתוב לו שירים כדי לנצל את קולו הייחודי. עבדול חלים חפז הישראלי הם קראו לו. והוא שר, רק ברדיו. أول
אבא שלך לא היה מופיע. למה? כי היה עובד ברדיו בבוקר, ועובד במשרד הביטחון. לא צריך להופיע בלילות. הוא היה אינטליגנט, חליפות, מבריק מלמעלה עד למטה. וואלה, שם בושם, ברחוק מריחים אותו. כן, הוא לא היה סתם בן אדם מזלזל בעצמו, חס וחלילה. אני, העבודה שלי, הייתי עובד ברדיו, והמשכורת הייתה חלשה, והייתי מוכרח לעבוד גם בלילות. פעם, הוא אומר לי, אלברט, מצאתי לך עבודה, חוץ מהזימה. תעזוב את הלילות, תופיע בהופעות. במשרד הביטחון. כי רוצים בן אדם יודע שפה ערבית טוב וכרוב. אז אני אמרתי לו, יאללה. הוא אומר לי, מחר יש לך בשעה 4 בחינה. אצל המנהל. הלכתי, בחרו אותי, הכל בסדר. אחרי שבוע אמרתי לו, נו, אדון בסול, מה קרה? מה העניינים? קיבלו אותי, אמר לי, תשמע, אל תשאל. שאלו עליך, אמרו שאתה נגן, מופיע בלילות, בהופעות. ויכול להיות, אתה תשתכר, תשתה קוניאק, תשתה זה, ומה יש לך סודות? אתה מספר אותם לאנשים. אתה מסוכן, לא רוצים אותך. مكتوب عليك تهواه يا قلبي يا قلبي وتقول כילד הייתי מתבונן באנשים שחולפים ברחוב, מחפש את אבא שאף פעם לא היה בבית. מה היה בתכונות של אבא שהתאים להיות איש מודיעין? האם הוא היה מרגל? מה הוא עשה שם? מה הוא סיפר לאמא? כל הזמן היה בחוץ, ואני לא ידעתי עליו שום דבר. היה אומר לי, היה לנו מפגש, היה לנו הקלטה, היה לנו זה. בחוץ, מה שעשה אני לא ידעתי. את לא יודעת מה הוא עשה? אפילו ידעתי, היה מכחיש. הכל. אני זוכר אבא שלא נמצא בבית, אבא שבא והולך, לאן? הנמשי. נכון. לאן הנמשי? הנמשי. לשעות. מה זה השעות? שעות זה המוסד. היה אומר, זה אסור להגיד המוסד, אני הולך לשעות. תגידי לילדים שאני בשעות. אופי העבודה דרשה שקט וסודיות של המקצוע. לא תיחשף לתמונות חיצוניות, לטלוויזיה. כל כך נעים, כל כך זה שהוא השתלב בכל החבורה הזאת שהייתה באמת חבורה די מלוכדת של אנשים מכל מיני עדות, עיראקים, מצרים, סורים, לבנונים. זאת אומרת, גם גזרה סורית הוא יכל לשבת גם הגזרה סורית, בעיקר המצרית. עבדתי איתו בתסריטים פנימיים שהיו לצורך עבודה. שחקן גדול היה. איך אפשר לשמור סוד מהילדים שלך? תתפלא לשמור. הילדים שלך גם גדלו הם נודע להם מה שאני עושה אך ורק אחרי שפרשת. אחרי שפרשת. כן. זה מין הסכם ככה, אם אני אגיד, מתחת לשולחן, שלא שואלים שאלות. אנשי מוסד, גם כשהם כבר לא פעילים, קודם כל הם שומרים סוד. סיכמתי עם אחד מהחברים לעבודה של אבא שאני אקרא לו עין ושאף אחד לא יוכל לזהות אותו. הוא הסכים לפגוש אותי. מגדי, אם אתה שואל מי זה מגדי, אתה כבר אומר לי, מגדי זה זמר. בסון זה כפר, בסון זה אחד שעבד בחיל מודיעין. עבדתי איתו כל כך הרבה שנים. אתה ידעת שהוא עבד עם המוסד? חוץ מהעבודה במודיעין הגלויה? כן. ידעת? ידעתי. אני שהגעתי לעבודה, משרה שלמה עבד באיפה שאני עבדתי, בחיל, ואת השעות שהיה עושה בעבודה שנייה. למה אתה לא יכול להגיד מוסד?
תגיד מוסד. בסדר, כי אנחנו לא, בדרך כלל לא מבטאים את המילה הזו מבחינה ביטחונית. אתה ידעת על הנסיעות שלו? בתקופה האחרונה... כן, כי פשוט נסע לחודש, חודשיים, נסע. בתקופה הראשונה תלהב ממנה, גם חוץ לארץ, גם העבודה וזה. והנסיעות הבאות? אחר כך לא. מה קרה שם? פשוט לא יוכל לעזוב את המשפחה ואת ישראל. מאוד מאוד התגעגע. געגועים. למי הוא התגעגע, אבא? אליי? אל הבנות שלו? אל האישה שלו? למוזיקה? יאללה כוסוחתק. פריד הוא בן גילו של אבא. גם הוא מוזיקאי. גם הוא היה פעם איש מוסד. על פי הסיפורים הוא גייס את אבא. פריד חי לבד, הוא גרוש, סוג של בוהמיין, ובזה הוא שונה מאבא שלי. פריד, מה הוא עשה במוסד? אני חושב מה שסיפר לך זה טוב. מה שסיפר לך זה טוב. הוא לא סיפר לי הרבה. كان قاسي واشكي لمين كان هو نور العين أبني وراح اللي راح اللي راح والفؤاد ودع حبيب غالي فات الألم والجراح وذكرى في بالي راح اللي راح والفؤاد ودع حبيب غالي. עוד מילדות שכל ילד מתגאה במה האבא שלו עושה, במה ההורים שלו עושים. אני הייתי אומר, אבא שלי הוא זמר. ואז היו צוחקים, מה זמר? הייתי אומר, זמר בערבית. ברדיו. הם היו צוחקים עליי. הלוליינות הייתה בדם שלנו. הכפילות הייתה בדם שלנו. זה לוליינות שאנחנו גדלנו עליה. לכן, אנחנו ידענו שהבנים שלנו יתביישו אם ישאלו אותם, אבא שלך זמר בערבית, אנחנו ידענו שאם ילד ידע ערבית בתיכון יותר מדי טוב, אז כשהיה רב עם ילד אחר, אז הדבר הראשון שיש לו להגיד לילד השני, אבא שלך ערבי, הנה אתה גדול בערבית, אבא שלך ערבי. אם לא היה לנו העיסוק הביטחוני שייתן לנו את הערך שלנו, שנרגיש שאנחנו יוצרים, עושים דברים חשובים. אני לא יודע מה היה, אני אישית לא יודע מה הייתי עושה אם הייתי נשען על רשות השידור או על הטלוויזיה. וזה לא שבר אתכם? בהחלט שבר אותנו. בהחלט, זו הייתה שבירה, מפני שהייתה כאן התכחשות. יש לנו קישורים, ואנחנו בסוף שואלים בעצם מי אנחנו. זה אותו דבר עבר על מגדי, על אבא שלך, זה מצב זהה. מי אנחנו, מה אנחנו עושים בכל הנושא הזה של אומנות? זה כאילו אתה צריך להתכחש לזה או להתייחס לזה כאל עיסוק שולי, וזו טרגדיה. להפוך את הדבר שהוא הכי זורם בתוכך, ואז אתה אומר, טוב, אני אשען על משהו אחר. أنا والعذاب وهواك عايشين لبعضينا أنا والعذاب وهواك عايشين لبعضينا آخرتها إيه وإيه
באתי אל פריד כדי לקבל תשובות על הפעילות המודיעינית וקיבלתי טרגדיה. מוזיקה שזורמת בתוכך וצריך להדחיק אותה. בשנות ה-60, כשהתחילו שידורי הטלוויזיה, אבא נאלץ לבחור. הופעות מצולמות עם תזמורת כל ישראל, או התמסרות מוחלטת לעולם החשאי. אבא בחר להפסיק לשיר. לפני שהוא יצא לפנסיה, אני הבנתי שהוא רוצה כנראה להגיע לתפקיד אחר במוסד. הוא עשה איזשהו מבחן לצורך העניין, או... אלה דברים שאני לא יכול לדבר עליהם בטלוויזיה. אני מבין. אתה סולח לי. כמובן. אני רק ספציפי, אני אהיה איתך, כי אני יודע שהוא ישב בבית קפה, וניגשו אליו, לקחו אותו לחקירה. כן. וביקשו ממנו להתפשט ערום, והוא לא הסכים בשום אופן. ואבא לא היה מחונן בהרבה שיער. ואז אחד החוקרים בא לתפוס לו את השיער, אז אמר לו, קוסטום, אתה מכיר את הסגנון של אבא שלך? כן. לך תתנאי, אני יודע שזה תרגיל, ואני פה ואני שם, ולך אל תיגע בי ועל זה, ולא רוצה, כלומר, שוברים את הכלים ולא משחקים, ולא מעוניין לעבור את הקורס ולא מעוניין שום דבר. הוא סיפר לי, הוא אומר, תפסו אותי, עצרו אותי, הכניסתי לבית סוהר במעצר במשטרת רמת גן. שוטרים? שוטרים, כן, אמרו לו, שוטרים, כאילו בולשת, כאילו וזה וזה. הכניס אותו שמה. הכניס אותו לתא מעצר? הכניס אותו לתא מעצר, לחדר כנראה, וזה אמרו, זה תא מעצר, מאיפה הוא יודע מה זה תא מעצר או לא מעצר? והפשיט אותו, חיפוש, ואפילו דחיפות היו, אני לא יודע, אמרת לו מכות או דחיפות, הוא אומר, וואלה, כמעט מכות. ואז הוא אמר, לא רוצה להמשיך ולא רוצה שתפשיטו אותי ולא רוצה שתרביצו לי. אבא לא יכל לעמוד בלחץ, למה? פגעו בנפש שלו, כלומר, הוא יודע שזה כביכול, שזה מבוים, הוא הניח. בו אי אפשר היה לעבוד עליו. כן. הניח שזה אחד מהתרגילים שצריך לעבור בקורס. כן. תראה, הוא הציב לעצמו, נגיד, אני יכול לרדת עד דרגה X. כן. אבל מפה והלאה לא. על האבא שלו. סרט דוקומנטרי, אשר סיפר לי. שורשים של האבא. לא, אני הכרתי אותו. פה אני לא מכיר אותו. אני הכרתי אותו. זה צעיר יותר, בהרבה יותר. זה היה מילדות. זה משנות ה-50. שיחקנו כנפים איתו כמה, כן. נכון. כל מי שבא לפה זה עיראקי? רק עיראקי? 200%. אבא אהב לשחק קלפים. בעיקר צ'יקט. זה סוג של פוקר. 4 קלפים פתוחים ואחד מוסתר, והוא תמיד לקח את כל הקופה. פני פוקר שהצליחו לעבוד על כולם. זה לא אלי כהן. זה חבר של אלי כהן. היה. אם אבא היה עדיין בחיים, סביר להניח שהייתי יכול לפגוש אותו כאן, בין חברים. אנחנו עבדנו ברדיו ביחד 30 שנה. אני באתי עולה חדש פה. ואיפה לקחו אותי ישר? לצבא. לקחו אותי לצבא, בעד 4. אז בלילה הראשון פגשתי את אבא שלך, שנינו טירונים. הבנו מי אתה, מה אתה? אללה, אני ממצרים באתי וזה. מה? לא, אני מוזיקאי, אני מחפש נגנים פה, רוצה לעשות תזמורת. הוא שמע את זה, התחשבי. אתה לא? בטח. ברור. איזה שנה? זה אני חושב משהו כמו... אבא שלך? 62 אולי. חתיך היה. תראה איך הוא אומר. איפה נלך? לרדיו, לעזר אהרון, לעבוד. פגשתי אותו ברדיו והתחיל לשיר והתחיל... יצאנו כמה חפלות ביחד. אבל הוא היה עסוק מאוד בעבודה שלו. אתה יודע, היה בצבא, ואני לא יודע מה עבד בכלל. לא אמר לך? לא, לא אמר כלום. הוא לא יכל להופיע, אתה יודע שהוא לא יכל להופיע?
בטלוויזיה? היה מוגבל. היה מוגבל. הוא סיפר לך על זה? כשהיה שלום עם מצרים היה מת לנסוע מסכן. אסור לו. הוא היה מספר לך על זה? שקשה לו, שהוא היה רוצה יותר להופיע? רוצה הרבה להופיע, והיה לו תמיד ויכוחים ברדיו. איזה ויכוחים? למה לא נותנים לו יותר זמן? למה? היו לו שירים בשבילו. עשו לו שירים. במיוחד בשבילו, ושר אותם. היה אחרי על המקהלה. היו לו מעריצים? היו לו מעריצות. ספר לי על המעריצות שלו. ספר לי דברים שאני... זה דברים פרטיים, אני... כל אחד היה, תשמע, כל מוזיקאי, כל זמר, הוא לא מחפש את הצרות. הצרות נופלות עליו. אתה מבין מה אני אומר לך? איזה צרות נפלו עליו? צרות זה נשים. צרות בשפה שלי זה נשים. יעני אתה עומד עכשיו שר בחפלה או אתה מנגן, ואם אישה שמה עין עליך, אין לך איפה לברוח. זה אתה חיפשת את זה? זה נפל עליך. אישה עשתה לך ככה. לא תראה? זיכרון. בבית מתקיימת חזרה של התזמורת. מוזיקה, נשים צעירות, עשן, ואני הקטן מציץ מרחוק. רוצה להיות שם, אבל נתפס על ידי אבא ששולח אותי חזרה למיטה. בעולם הגדול באותם ימים זו הייתה שעתם של נערי הפרחים והביטלס. אבל אבא והחבורה שלו מתעקשים להיצמד למוזיקה הערבית הקלאסית. שנים אחרי, המוזיקה היא אותה מוזיקה, המנגנים הם אותם מנגנים, והקהל הוא אותו קהל. רק שכולם הרבה יותר מבוגרים, ואת המוזיקה שלהם הם מבצעים במוזיאון לאומנות רוסית ברמת גן. אבל אני מכירה אותו, הכרתי אותו עם משקפיים. אתה יודע? עם משקפיים? כן. מרכיב משקפיים. אני הכרתי בו בן אדם, אפילו יותר מזמר. את היית יקרה לו לפי מה שאני... אני חושבת, כן, כן. תראה, הוא באמת... אפילו היה מעוניין לחזק, לעשות ממש ידידות חזקה, חברות, אבל אני לא כל כך, אמרתי, לא, מתאים לי. והוא עצר זהו, זאת אומרת, לא היה נודניק, לא היה... הוא היה טיפוס רומנטי? הוא כן. היה טיפוס של מחזר? היה יכול להיות, אם הייתי נענית, כן. שמת לב שהיום ההופעה שלך הייתה במוזיאון. כן. מוזיאון לאומנות רוסית. קצת מוזר, לא? לא, אני מאכזבת כי... תראה, אני יחסית לא רוצה להגזים, כולם יודעים, כל אחד יודע, במסגרת שלנו, שיש לי כוח, יש לי כוח ויש לי הכל. ובקרב העדה הגעתי למשהו. אבל מי אני בישראל? שעושים איזה משהו, מפגש של אומנות. מי זאת אימן? מי הזמין את אימן? לא, מה מגיע לאימן? מי זאת אימן בכלל? לעומת זה באמת, אני מרגישה שכן, אם הייתי שרה בעברית, הייתי מגיעה למשהו.
מבחינה אחת אני מתסכלת, אני אומרת, בזבזתי את החיים שלי, את כל האמונות שלי סתם, כי לא מכירים אותי בישראל בכלל. האינסטינקט הראשוני הוא כעס, לא על העלבון של אימן, אלא על אבא. למה הוא, כמוה, לא נצמד למוזיקה שזרמה בתוכו? או לחילופין, למה הוא לא אימץ את השפה החדשה, את העברית, כדי לשיר בה? תשמע, אם אתה שואל אותי, אני אומר לך דבר אחד. עכשיו קיבלתי מצוותא חוברת, שיש ערב עבדולאב, ערב אום כולתום, ערב פריד אל-אטרש. סימן שאיך אומרים, שום דבר לא מת. ואחרי הכעס באה השלמה. אני בן של מהגר, ולמהגרים אין דרך אחרת. הם חייבים לוותר על החלומות שלהם והאהבות שלהם, כי צריך להביא אוכל הביתה, לדור הבא, זה שנולד במקום החדש. זה היה דור אחר, בקיצור. הוא אהב לבוא ולשיר, או שהוא עשה את זה כמו עבודה? הוא עשה... לא, נקודה טובה מאוד. הוא עשה את זה, אי אפשר להתפרנס מהדברים שהוא עשה, אבל הוא עשה את זה מאהבה. כשאבא יצא לפנסיה מהמוסד הוא רצה לחזור לשיר. ברדיו קיבלו אותו בזרועות פתוחות, אבל אז אבא נפטר. לאבא יש שיר, מכתוב עלק תהואה. בתרגום חופשי, כתוב לך בגורל שתאהב, אבל דרך האהבה תהיה נכזבת, אהבתי תימצא בדמעתי. ומה כתוב בגורל שלי? האם גם על ליבי היה מכתוב? רגע, שפי. אני חסר לי אחד שיודע לקרוא מקאמות, כי כולם הלכו לעולמם. היו לנו הטובים ביותר, הזמרים הטובים ביותר של מקאמות. סלים שבת, יחזקאל קצב, ועוד, ועוד. פלפל גורג'י. אמרתי, מג'די יהיה במקומו של פלפל גורג'י. מג'די היה מוכן, אמר לי, אני תן לי מקאמות, אני אתחיל לשיר, אתחיל לתרגל. ופתאום מג'די נעלם. אמרו לי מת. וזה כאב לי מאוד. כן. אני אומר לך, הפסדתי אותו, אמרתי לך. אתם הייתם בקשר טלפוני? כן, הזמין אותי פעם הביתה אצלו, ואמר לי, אני קיבלתי מבגדד שירים עיראקים אהובים. ישבתי בבית והשמיע לי את השירים האלה, ולא היו לנו שירים בימים ההם. אני חיפשתי שירים, אין, הספרייה שלנו הייתה דלה בשירים עיראקים. מאיפה הוא קיבל את זה? מבגדד. איך? הוא לא רצה לספר. שדר, אל תפחד, היה אומר לי, שדר. ידענו שהוא משרת את המדינה, ציוני. המנהלים שלו ברדיו יכלו לקבל בהבנה שהוא איחר או לא הגיע? קיבלו את זה בהבנה, קיבלו את האיחורים בהבנה, אבל הייתה לו עבודה. לכן לא התחשבו במיוחד לתת לו עבודה קבועה באומנות. אדם שלא הייתה לו תעסוקה נוספת, הוא רעב ללחם. אני מכיר זמרת שהיא חיה עד היום ואני לא רוצה לנקוב בשמה מפאת כבודה. פשוט מאוד היא עשתה ספונג'ה בשביל לגדל את הבן שלה, והבן שלה היום מפורסם בתחום הרפואה. היא פשוט מאוד נקטה בתים ועשתה ספונג'ה כדי להתפרנס, כי לא התפרנסה משירה. בו בזמן שבהולדתה בארץ הערבית הייתה מאוד מפורסמת, אפילו הופיעה בסרטים. خير نبقى هذا المساء مع المطرب المرحوم إسحاق بطسون الذي اشتهر باسمه الفني مجدي. אני רוצה להשמיע לך משהו. רגע. אסף, אתה אומר שאני באמצע סרט? אסף, אני באמצע סרט. לא מתאים? אחרי זה אולי נשמע כבר.
تهواني وعدني دايما أهواك لا تنساني وحرمني من عز بهاك. חייב להרפות אותו. הגעת למצב שאתה יושב על כל הניירות האלה כל היום וכל הלילה. אני יוצאת בבוקר, חוזרת בערב, אתה עדיין עם הניירות. אתה הפסקת לעבוד, אתה בקושי אוכל. אתה כל הזמן בניירות, בדפים, בעוד שיר, עוד מילה, עוד טלפון של מישהו שמצאת. והשאלה עד מתי? כלומר, אתה יודע שאני בעד לעשות הסרט, אבל תראה כמה זה דורש ממך. והשאלה מה אתה רוצה פה בכלל, לאן אתה רוצה להגיע? אולי אחרי שהדברים האלה יהיו סגורים וחתומים, אני ארגיש שאני יכול להיפרד מזה. אני יכול להרגיש שאני יכול להמשיך הלאה. אתה יודע שאני איתך לאורך כל הדרך, אבל באיזשהו מקום לפעמים אתה רק בזה, אתה רק בזה. נראה כאילו שזה כל החיים שלך. אז אני אומרת לעצמי שזה זמני, אבל אני שאלת את עצמי לפעמים, מתי הזמן הזה ייגמר? لأجل مين الحب كله اللي انت شايله لأجل مين والدموع الغالية دي وغير ده كله لأجل مين مش حبايب يا قلبي مش حبايب مش حبايب اللي حبيتهم يا قلبي مش حبايب مش حبايب مش حبايب اللي هاجر واللي ناكر واللي غايب واللي فات قلبي في جراحه وسابني دايب واللي باعني واشتراني وقال لي تايب بكره حيوانك يا قلبي. לאמא היה ביטוי בערבית שתיאר את הקשר הצמוד של נעים רג'ואן ואבא, ג'חרן פת דלביס, שני ישבנים בזוג נכנסיים אחד. נעים כתב והלחין לאבא את מרבית השירים שלו. פחדתי מהפגישה איתו ודחיתי אותה שוב ושוב, אבל אין ברירה. נעים יודע את כל הסודות, ואני, מתוך אובססיה, חייב לגעת בכל, גם בסוד השמור ביותר, סוד הנשים האחרות בחייו של אבא. זה שעזב את הלב שלי עם כל הכאבים, וסבני דייב, ושאיר אותי נמס. דייב. דייב. תראה, אני אגיד לך, יכול להיות שהעניין המוזיקה זה זמר שיש לו רגש פלוס יותר מאשר בן אדם רגיל, כי כל השירים האלה, השירים בערבית יש בזה הרבה רגש. למה שר שירים כאלה? כי יש לו רגש בפנים יותר, נכון? אז לא יכול לעמוד נגד זה שמי שהיא אהבה אותו ושיתף את הפעולה במשהו. אתה לא ראית אותו פעם הולך עם בחורה ברחוב, הבנת? אנחנו ידענו שיש סימפתיה פה ושם, כן. אבל הוא לא היה עם בחורה מטייל בדיזינגוף, אני שופוני, תראו אותי. לא, הכל בסוד. לכן אי אפשר היה ממג'די אבא שלך לשאול אותו, מה יש לך עם זאתי או זאתי? אוהב אותה? לא. פעם ראיתי אותו עם בחורה עשניה. עשיתי את עצמי, לא מכיר. ונדלק עליה, נדלקה עליו. ומאז לא נפרדו, הם ביחד. היינו באים בבוקר לעבוד. נכנסה, קודם שתגיד לנו בוקר טוב, מחפשת איפה מג'די. היא לא ראה אותו, עולה 3 קומות ויורדת. אולי הוא במזנון, אולי הוא בחדר. ואנחנו רואים וצוחקים. בסוף מג'די בא. ישבה על ידו. התחלנו לעבוד. נגמרה העבודה, כל אחד הלך לדרכו, והוא והיא הולכים יחד. ידעתי, לא... היה אומר לי, אני עובד איתם, אני חייב לצאת איתם, לשבת איתם, לשתות קפה. לא כינית.
בהתחלה לא קניתי, אבל אחר כך נודע לי שהוא הולך ברצינות עם מישהי. אז זהו, הוא תמיד הכחיש שזה לא נכון. אף פעם לא הודע שהוא הולך איתה. אמא שלך הייתה מאוד סבלנית, הבנת? כי בדרך כלל, רוצה להגיד לך, בדרך כלל, שכל אישה שמרגישה שבעלה בוגד בה, היא רוצה להתנקם בו, לעשות תגובה, כן? אבל היא להפך. נתנה לו הכל, עשתה לו הכל, נכנס הבית כמו מלך, כן? וככה מה שאפילו את הנעליים הייתה מצחצחת לו. וככה מה שאמרה לנורית, זאת אומרת, אני יודעת הכל, אני לא טיפשה, אבל אני עושה לו הכל כדי שפעם אחד ירגיש שאני אשתו, אין אחרת. ויום אחד הלכתי לכל ישראל ורציתי לתפוס אותו בדיוק עם מי יוצא. נסעתי עם חברה, זה היה בלילה, חיכיתי בחוץ עד שגמרו את ההקלטות ויצאו כולם ביחד, כל אחד עם החברים שלו, כל אחד, והוא נשאר עם... הלכו, ואני לא יכולתי ללכת אחריו, להתפרע או משהו. החזקתי מעמד, אמרתי אני אגיע הביתה וירגע. חזרתי הביתה עד שהוא הגיע הביתה יותר מאוחר. בא הביתה, אני אומרת לו, מספרת לו בדיוק איך היה. אומר לי, זה לא נכון, אולי נדמה לך מישהו אחר. את מדמיינת. כל הזמן היה אומר לי שאת מדמיינת. אף פעם לא אמר לי את האמת. ואז היא אמרה לי, תראי, את חושבת שאני לא מבינה מה שהולך. מה אני אוכל לעשות? יש לי ילדים. אם אני אתחיל להתפרץ או משהו, אז הוא ימצא מקלט אצלה. אני להפך, עושה לו כבוד פי 10. הכל, הוא אפילו לא מעיז לבקש ממני לעזוב או משהו. וככה לי החיים שלי הלכו, אבל לפחות של הילדים שלי יהיה אבא. את רואה את השערות שלי, הם הלבינו. זאת אומרת, היא הקריבה את עצמה בשבילכם, בשביל הילדים. הלו? שלום. וברכה. אני הבן של מגדי. היי, מה שלומך? בסדר. אני מאוד מצטערת על מה שקרה לאבא שלך. כן, אני באמת לקחתי מאוד ללב. כן, כן. הבנתי שעבדתם המון ביחד. נכון. אני זוכר דואט תראה, אני אגיד לך את האמת. בטלוויזיה אני לא יכולה להופיע. כן. אני לא יכולה. כן. ואני לא יודעת אם זה יעזור הרבה מה שאני אדבר ומה שאני אספר עליו. אתה מבין? כן. האמת, הייתי מעדיפה שלא. אני מבין. אתה בטח שמעת כל מיני דברים. זה לא סתם אתה פנית אליי. לא, אני... אבל אין לך את הקול של אבא שלך. לא ירשת את הקול שלו. לא לקחתי? חבל מאוד. אוקיי. היה לו קול מאוד יפה. כן. תשמע, אני נשואה. כן. יש לי ילדים ויש לי נכדים. כן. יש לי מאוד את הכבוד לדבר על אבא שלך, זכרונו לברכה. כן. יש לי את הכבוד, הוא היה בן אדם נפלא. אני יודע. ואני הכרתי אותו הכי הרבה מכולם. אני יודע. כן. אבא שלך בשבילי היה בן אדם גדול מאוד. גם אני אצלו הייתי דבר גדול מאוד. אני מצטערת שאני אומרת לך את זה. אני יודע את זה. אבל הדבר הכי יפה שהיה לו בחיים, כן. זה התקופה שהיינו ביחד. נכון.
אני הייתי רווקה צעירה מאוד. אני רואה אתכם בתמונות כמה שאתם מאושרים. נכון, אני הייתי צעירה ממנו הרבה שנים. כן. זה 15 שנים. הבן אדם הזה הלך אחריי עם החוכמה שלו, ואני הייתי צעירה ותמימה מאוד. ובסוף היה אהבה בינינו. כן. מזל שבעלי יצא עכשיו. כן. ואחר כך הוא נלחם גם בשבילי. הרבה נקנו בי. אתם הייתם מאוד מתאימים. אני לא נעים לי בגלל אמא שלך, ואני לא רציתי. אני עשיתי כל המאמצים, עזבתי אותו, הלכתי, התחתנתי. לא רציתי להרוס בית, תאמין לי. אני מאמין לך. ברוך השם, קיבלתי בעל טוב, אוהב ובעל נוח, וברוך השם, הכל בסדר. אבל הבן אדם הזה, היא הייתה אהבה שלי היחידה. את יודעת, כשאני שומע את השירים שלו, זה נשמע כאילו זה נכתב עלייך ועליו. קשה לי מאוד. אני רוצה טובה ממך. כן. אני רוצה שתתן לי את הגוש בחלקה שלו. כן. אני רוצה לבקר אותו. זה בינינו, אני לא יכולת לספר את זה על יד אף אחד. בסדר. האמת, אני אספר לך סוד. כן. לפני שהוא נפטר, הוא פנה אליי בטלפון, רצה מאוד לראות אותי. מאוד. כן. ואני לא יכולה, אני אישה נשואה. כן. הוא היה אומר לי ככה, יש שיר של עבד אל-והאב, אומר ככה, שבערבית, عيش الروح ملوش آخر لكن عيش الجسد ثاني. אתה מבין מה זה? האהבה של הנשמה אין לה סוף, אבל האהבה של הגוף לא שווה. אני רוצה להפסיק את הסרט הזה. מה אתה רוצה? להפסיק את הסרט. להפסיק את העבודה עליו? כן. למה? יש לי הרגשה שאני הולך פה לחטוא לכל העולם. כן, אתה מרגיש אותו... יש דברים שכמו שאבא שלי הסתדר כל החיים בחשאיות שלו ובשקט שלו, נראה לי שפה אני הולך להרוס לו את כל המכתוב שלו. יש לי הרגשה שאני לא אמצא פה דברים, אני אמצא פה רק כל מיני רכילויות ואני יוציא מאנשים כל מיני פחדים. אני לא מגיע עם זה לשום דבר. זה לא שווה לי את זה. לא שווה לי לבוא לאנשים, לשאול אותם כל מיני שאלות יש מצב שהדברים צריכים לשבת איפה שהם, במקום שלהם. אתה לא יכול לבוא ולהפוך כל הזמן את האבנים שכבר הניחו אותם. לסרט הזה אין שום משמעות בכלל. מרגע זה אין לו שום משמעות. הייתה לו משמעות? כשהוא הלך. כשהוא הלך זה היה חשוב לי להבין בנקודה הזאת שאדם מסיים את חייו, איזו משמעות נתפסת. איזו משמעות הייתה לחיים שלו. מה הוא עשה כל החיים שלו. כשיצאתי לתוך הסרט הזה, כשהתחלתי לאסוף את הדברים, אמרתי שבכל מקרה אני רוצה לאסוף את הדברים, להראות את זה לילדים שיהיו לי, לנכדים שלו, שהוא לא הספיק לראות. אני חושב שאני עברתי את הסף. אל תצלם עכשיו. خبروني يا أهلي وين الحبيب نحلم
וג'יסמי וואנה. תראי את הטבעת. כן. ווסילוני. תביאו אותי. ענדי כיתב. יש לי מחברת. יש לי מחברת. ואני מוכן כאילו ללמוד, תלמדו אותי. מתרגש, בטח. כולם בחוץ, כולם ניגשים אליו, כולם מדברים איתו. זה פעם ראשונה שהוא עלה על הבמה אחרי אולי 30 שנה. כן. הופעה הראשונה שלו. נכון. כל העיראקים ברמת גן הגיעו לשם. העיראקיות, הזוגות, כולם. היה מופיע כל הזמן עם השם מגדי. מגדי. כולם ידעו מגדי, לא, אבל לא מגדי יודעים ברדיו, כן, לא יודע מי זה מגדי. עכשיו זה פעם ראשונה שרואים את הפנים שלו. כן. ב-1951 אבא היגר מעיראק והגיע לישראל. ב-1956 הוא התחתן עם אמא, הוליד 5 ילדים, פרנס אותם, וגם שר, וגם אהב. מהגר שנטע שורשים בארץ חדשה, ואני עם אהבתי אליו, ממשיך הלאה. זה תמיד מסובך ונמאס